מה הולך אריות? אריות! אריות! אני אריה. ראו. עבדנו על יד קדמית ו... לא! חיים כהן יום בוס. בוס. איך אני אוהב את הסרטונים שלו? אם אתה שכיף או רזה, אז הסרטון הזה זה כאילו חובה בשבילך, כי אין דרך אחרת. מה שאני אומר עכשיו זה הדרך היחידה. הדרך היחידה? זה הדרך היחידה. מה אתה, אלוהים? אני רוצה להגיד משהו, בטן תחתונה זה די מיתוס, אוקיי? אין דבר כזה באמת בטן תחתונה. אללהו אכבר. אללהו אכבר. עצור! התרגיל הזה מגדיל לך את הצמיגים. תפסיק עכשיו. מכיר? יפה. לא! חיים כהן, אלוהי הקוביות. בבקשה, תעשה לי קוביות. בבקשה. תכלס, איך אפשר לקחת אותו ברצינות? בואו נראה. מומחה לעיצוב מראה אתלטי וכתוב דוקטור מוטיבציה. מסוכן! המאכל הזה גורם לשומן בטני עקשן. ואני מדבר כמובן על סוכר. לפעמים אנחנו לא קולטים שהזמן שלנו כאן אוזל. לא! בואו נוריד שנייה את הסאונד. Come here, baby. You know you drive me up a wall the way you make good for the next. לא עוד, כי תפסתי את החיים בידיים שלי, בגרון, והחלטתי לשנות כל דבר ודבר, למרות כל... לא עוד, כי החלטתי לתפוס את החיים בידיים שלי, בגרון, למרות כל הנסיבות. רוצים קוביות? תעבדו נכון. הגרסה המשודרגת, 300% יותר אפקט. בום! חיים כהן! לפי הקוביות שלי אפשר לראות שהשיטה שלי טובה יותר משל חיים כהן ב-6,000% לפחות. 6,000%. אם אתם לא רוצים להיות עוד אנשים שמפספסים חמצן, אתם חייבים קוביות. חיים כהן, גם אם אתה אלוהי הקוביות, אני אתאיסט. What are you fucking gay?